אחד אנחנו משלימים 40 דקות, יובנטוס משיגה את מה שהיא רוצה, את שער היתרון. כדור קורה עכשיו למנג'וקיץ'. מה שיובנטוס לא הצליחה לעשות יותר מדי פעמים, וזה גם בזכות ההכנה של די פרנצ'סקו, זה להפך קוואדרדו ואת אלכסנדרו. אנחנו מכירים את יובנטוס כל כך הרבה שנים ויודעים שכשהיא משחקת עם שלושה בלמים, יש פה פגיעת ראש שצריך שוב לעצור. כשיובנטוס משחקת עם שלושה בלמים, מי שהופך להיות מאוד מאוד משמעותי זה שחקני האגף. ימין, היום זה קוואדרדו, בדרך כלל זה ליכשטיינר. היום זה אלכסנדרו, זה גם יכול להיות עברה. והמשחק מתחיל להיות בנוי מהכנסות שלהם מהצדדים. היום אלכסנדרו סוגרים אותו. במחצית הראשונה טוב, כמעט ולא הגיע למצב אחד שהוא הכניס כדור. מצד שני קוואדרדו פה ושם הצליח להשתחרר, אבל אני לא מספיק פעמי. היינו את עברן עכשיו על הספסל. אנחנו שוב מזכירים לכם שאתם יכולים להיכנס לאתר שלנו ולענות על החידה היומית. אולי גם תצליחו לזכות בלי פרסים. ספורט אחד בלציור נקודה אריה. Gira e attacca la metà campo della Juventus, ma perde.